אגב, שמי ריי מאור, והיום אני רוצה לדבר איתכם על שיטות ריפוי במערכות יחסים. מיכל, כל הקונספט הזה של ריפוי במערכות יחסים. אנחנו יודעים שלפעמים אנחנו נפגעים, אנחנו יודעים שלפעמים אנחנו לוקחים דברים מאוד מאוד קשה, אנחנו יודעים שמערכות יחסים יש עליות, יש ירידות, יש הקרבות, ולפעמים אנחנו צריכים גם לדעת לצאת מעצמנו כדי להבין את הסיטואציה. אני יכול להגיד כמה וכמה דברים על שיטות ריפוי במערכות יחסים. הדבר הראשון שהכי חשוב זה להיות עצמנו. להיות עצמנו בקבלה עצמית מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, כמו שאנחנו יודעים, העולם החיצוני משתקף מהעולם הפנימי שלנו. זאת אומרת שאם אנחנו לא עצמנו, אנחנו לא מקבלים את האחר. אם אנחנו לא מקבלים את האחר, אנחנו שופטים את האחר, ואם אנחנו שופטים את האחר, אנחנו שופטים את עצמנו. אותו דבר לגבי אהבה. אנחנו יכולים לאהוב את האחר, אבל אם אנחנו לא אוהבים את האחר במידה הנכונה, אז אנחנו גם נראה גם לא אוהבים את עצמנו. וזה גם מתחיל מבפנים, החוצה. כשנאהב את עצמנו עד הסוף, נאהב את האחר ללא בעיה. כשלא נשפוט את עצמנו עד הסוף, גם לא נשפוט את האחר, כי נראה שהוא אנחנו באותה מידה. אני יכול להגיד לכם שאני הייתי במערכת יחסים של בערך שנה, עם בחורה צרפתייה משוגעת, אפשר להגיד. ובמערך השנה הזאת, המערכת יחסים שלנו הידרדרה והידרדרה. למצב שבו היינו רבים ממש ממש הרבה. עכשיו, מי שמכיר אותי או מכיר את הווידאוים שלי, רואה שאני לא בן אדם שכל כך קל לריב איתו. זאת אומרת, אני במצב של קבלה מאוד מאוד גבוהה, גם של האחר. ואז הבנתי שיש פה איזה משהו שגורם לנו לריב, וניסינו לחפור יותר פנימה ולהבין את זה. בסופו של דבר הלכנו לקאפלס תרפי, זה ממש ממש מעניין האמת בשבילי לחוות את זה, וראינו בעצם שזה השיחה, הדרך שיחה, זה העובדה שהיא דיברה אנגלית וצרפתית, ואני דיברתי אנגלית, והחוסר תקשורת, זה המילים מסוימות שחזרו על עצמן, ואני הולך להגיד לכם פה כמה וכמה מהדברים שגילינו שם אפשר להגיד. דבר ראשון, גילינו עולם חדש שנקרא NVC, Non-Violent Communication. Non-Violent Communication בעצם בא לתקשר בין בני זוג ברמה של הלב. ברמה של הלב זאת אומרת, אני כרגע מדבר על איך שאני מרגיש, וזה הכי חשוב. כי הגבר מבין את עולם הגבר, והאישה מבינה את עולם האישה. אבל מה זה אומר? זאת אומרת שכשאנחנו היינו ילדים קטנים, הגברים, אנחנו, אני מתכוון, כשהיינו פונים אחד לשני, היינו פונים אחד לשני בשאלה וצריכה של עזרה, לא בשביל סתם לחלוק משהו. זה משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי בעולם של הבנים, מחנכים אותם לעצמאיות, כדי שהם יסתדרו, כדי שהם יוכלו בסופו של דבר להקים תא משפחתי משל עצמם. זה משהו שהוא בנוי לתוך החברה שלנו. אז הגבר בדרך כלל ידבר עם גבר אחר כשהוא צריך חצה. מה עניין אם גבר תגיד, אתה רוצה במקרה לעזור לי לסחוב את הדברים האלה, לנקות את הדירה? תגיד, אתה תוכל לייעץ לי בנושא, לא יודע, פתרון הווירוס למחשב שלי? לעומת זאת, בחורות, נשים, הם ידברו מתוך הרצון פשוט להקשיב אחת לשנייה, כדי לפרוק, כדי לחלוק, כדי להחליף רגשות. ולכן יש איזשהו טקל בין הגברים לנשים. זאת אומרת, כאשר גבר בא לדבר עם גבר, הוא בא לדבר כדי לשאול אותו איזושהי שאלה. וכאשר אישה באה לדבר עם אישה, בדרך כלל זה יכול להיות גם לחלוק. כמובן ששני הצדדים, אפשר להגיד, עושים את הדבר ההפוך. אבל הטאקל מתחיל בזה שכשהבחורה שלידך באה כדי לדבר איתך על משהו, אתה בצורת ברירת מחדל חושב שהיא באה לשאול אותך שאלה. ולכן אתה מנסה לתת לה פתרון. לתת לה פתרון כמו שגבר היה שואל אותך. וזה מצחיק, כי כשאתה שם לב לזה, פתאום אתה קולט רק רגע, לא, אנחנו רק רוצים לחלוק. וגבר שמאוד מאוד מחובר לצד הנשי שלו, הוא גם רק ירצה בסופו של דבר לחלוק, לדבר על זה, להעביר את הנושא כמו שצריך, להרגיש מה על הלב ולהגיד אותו הלאה, לא לנסות לפתור את הסיטואציה. אז זה דבר ראשון שהבנו, שזה היה מאוד מאוד מעניין בשבילי, כי אז למדתי אך ורק להקשיב. ובמערכת יחסים זה מאוד מאוד חשוב להקשיב. על בסיס יומיומי אפילו להקשיב, על הדברים הקטנים שמציקים, על הדברים הקטנים שרוצים לחלוק, ואם לא בפנים מול פנים ואין זמן לזה, אז אפילו בהודעת וואטסאפ או בהודעת אס-אמס, או לבדוק מדי פעם מה העניינים ודברים כאלה. הדבר השני ששמנו לב, זה שימוש במילים מסוימות כאשר נכנסים למריבה. עכשיו, המטרה שלנו בתור בני זוג היה לרפא את עצמנו, לרפא את הזוגיות שלנו, להבין שמשהו לא בסדר ואנחנו צריכים בעצם לעבוד עליו ביחד, להפסיק להאשים אחד את השני. הדבר הראשון שאנחנו עשינו זה זיהינו שאנחנו תמיד דיברנו בתמיד, always ובנבר, אף פעם. זאת אומרת, לדוגמה, אתה אף פעם לא תומך בי,
אתה אף פעם לא מוריד את הזבל, אתה אף פעם לא whatever, כל מיני דברים שכאילו אנחנו מסתכלים על העבר ומשליחים את הסיטואציה שיש כרגע על העבר שלנו. ואז אנחנו עושים איזושהי הכללה מאוד מאוד גדולה, וההכללה הזאת כמובן פוגעת. כאשר אנחנו מדברים על רגע הווה בלבד, אנחנו צריכים להתרכז במריבה או בוויכוח או בדיון שיש לנו אך ורק עכשיו, ולא במה שהיה בעבר. מה שהיה בעבר כביכול טופל, עברנו הלאה. ולכן אנחנו לא נגיד אף פעם או תמיד. אתה תמיד אומר לי, אתה תמיד לא תומך בי, אתה תמיד לא זה. אתם מבינים? המטרה פה זה להבין ששתי המילים האלה הן מכלילות את העתיד ואת העבר, ואנחנו מנסים להתרכז כמה שיותר ברגע הווה. זה הכלי השני. הכלי השלישי הוא בעצם לבוא ולדבר על איך אני מרגיש. לא מה אתה עשית לי, או איך אני מרגיש. וזה הבדל מאוד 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 משמעותי. אוקיי? כי כשאנחנו מדברים על איך אנחנו מרגישים, אין אפשרות להתווכח איתנו. זה פשוט איך שאנחנו מרגישים. עכשיו, יכול להיות שזה גרם מאיזשהו אי-הבנה, ואנחנו צריכים להסביר לנו את זה. אבל בכל מקרה, כשאנחנו אומרים, אתה גרמת לי לסבל, אתה גרמת לי לפחד, אתה גורם לי לא לסמוך עליך, אתה גורם לי, אנחנו בעצם מאשימים את הצד השני, והצד השני, במיוחד אם הוא גבר, הוא מתכווץ. גבר נוטה להתכווץ וללכת למערה שלו. הוא לא רוצה לדבר, הוא מרגיש שהוא צריך לברוח, הוא לא רוצה לחלוק, וזה מצחיק בגלל שאנחנו הפכים בקטעים האלה. זאת אומרת, האישה תרצה להמשיך לחלוק ולהמשיך לדבר כדי לטפל בזה ברמה העומקית של זה, והגבר באותה מידה, באותו רגע, יתכווץ, ירצה ללכת למערה שלו ולא ירצה להיות שם בכלל. בגלל שהוא מרגיש שהוא לא מתפקד כמו הגבר במערכת יחסים. הוא מרגיש כאילו שהוא לא מספק את האישה שלו בכל הצרכים שהיא צריכה. זה לא משנה אם זה כלכלית או רגשית. הגבר רוצה להרגיש שהוא הגבר במשפחה הזאת. שהוא מטפל בילדים ובמשפחה ובאישה בדרך הכי טובה שהוא יכול לטפל בה. וברגע שהוא מרגיש שהוא נכשל, הוא מרגיש רע. וההתמודדות עם הכישלון עבור גבר זה משהו שמגיע מהאגו המצ'ואיסטי. זאת אומרת, זה משהו של אני כישלון, אוי ואבוי. הוא הולך להתמודד עם זה, כל אחד עם הדרך שלו. יש כאלה שהלכו לשתות בירה עם חברים, יש כאלה שהלכו, לא יודע, לעשות מדיטציה בחדר, אבל כל אחד פתאום מתכווץ. מתכווץ ונכנס פנימה בעצם. אז כמו שאמרתי, הכלי השלישי זה בעצם להגיד איך אני מרגיש. זאת אומרת, נגיד קרתה עכשיו איזושהי סיטואציה. אנחנו עכשיו במריבה מסוימת, אוקיי? המריבה הייתה על זה שאני לא מגיע יותר הביתה בשעות נורמליות, אני מגיע רק מאוחר, עבודה דורשת ממני ממש הרבה, ויש אפילו חשד שאני הולך ועושה דברים מהצד, מה שנקרא. חשד שמגיע מחוסר אמונה, חשד שמגיע מכנאה או מפחד, אוקיי? חוסר שלא סומכים אחד על השני. ואת, או אתה, עם הסיטואציה הפוכה, יכולה פשוט לבוא ולהגיד, זה גורם לי להרגיש שאתה לא אוהב אותי. זה גורם לי להרגיש שאתה לא מכבד את הזמן שלנו ביחד. זה גורם לי להרגיש כאילו אני השנייה בחיים שלך. במקום לבוא ולהגיד, אתה גורם לי להרגיש ככה, או אתה, הדברים שאתה עשית. ואז אין דרך להתווכח, באמת. הדרך היחידה זה להגיב, אני מבין שזה איך שאת מרגישה, ואז לנסות לתקן את זה, לראות איך אנחנו יכולים לעשות את הדברים החיוביים. במקום להתרכז, וזה כבר כלי רביעי, במקום להתרכז בבעיה, בואו ננסה לדון על הפתרון, לראות מה היה הבעיה בפעם הקודמת, ואם לא הצלחנו לפתור את זה בפעם הקודמת, איך כן עובדים על פתרון שהוא מסע ומתן. שתבינו, הכל חייב להיות מסע ומתן. הכל חייב להיות מסע ומתן. אי אפשר שאחד כל הזמן יקבל את הדרך שלו, ואחד תמיד יהיה מקופח. תמיד צריך להביא את זה, ולמצוא פתרון שמתאים לשני הצדדים. ורק אז להמשיך הלאה, ורק ככה אפשר בעצם להתקדם ולהתפתח. לסיכום, מספר מילים. חבר'ה, כשיש אהבה, ויש הבנה, ויש רצון להתפתחות ולהתקדם הלאה, אז אנחנו מבינים שצריכות להיות גם פשרות, שצריכות להיות לפעמים כל מיני דברים שאנחנו מביאים את המסע ומתן לשולחן שלנו, ואנחנו דנים בעצם במה אנחנו רוצים, מול מה הצד השני רוצה, וצריך לצאת מעצמנו החוצה ולראות את כל הסיטואציה. לאהוב את הבן אדם כל כך הרבה, שאנחנו משתקפים דרכו, שאנחנו מבינים את הרצונות העמוקים שלו, ואנחנו מפסיקים לפעול בצורה שהיא בנפרדות, ומתחילים לפעול הרבה יותר באחדות עם בן הזוג שלנו. אז נתתי פה בעצם ארבעה כלים ליישום מיידי, אם אתם רוצים, בשיחות שלכם, בוויכוחים אם אתם רוצים, בכל סוג של מערכת יחסים שיש לכם. לדבר הרבה מהלב, על איך אני מרגיש, איך זה גורם לי להרגיש. לא להשתמש במילים כמו, אתה אף פעם לא, את אף פעם לא, אתה תמיד, את תמיד, ודברים כאלה.
ותראו את הסרטון מההתחלה, אני מציע לכם לעבור עליו מההתחלה עוד פעם אחת, כדי באמת להבין את זה ולהתחיל ליישם את הדברים האלה באופן מיידי, בשיחות היומיומיות שלנו, באיך שאנחנו חווים אחד את השני. גבר, תלמד להקשיב קצת יותר, תלמד לפתוח את עצמך, תלמד לשים את עצמך במקום שבו בן אדם רוצה לחלוק איתך, ולא רק לתקן את הדברים שאתה צריך לתקן כביכול, או לתת עצות שהן פרקטיות, כי באים כדי לדבר איתך, כדי לחלוק איתך. אז אני ריי מאור, תודה רבה שהצטרפתם אליי היום. אני מקווה שאתם תהנו משאר הסרטונים של כל המדריכים האחרים, כמו שנהנתם מהסרטון הזה. מוזמנים להוריד את המתנה בחינם שלי, ואנחנו נתראה בערוץ היוטיוב שלי.